יופי, מעולה, משנים. תכף תהיה להם יקיצה ממש לא טבעית. הנה, אבל ריחנית. טוב. צלצת צרחון לתוכות לי, בבקשה. בטיחות לפני הכול. תודה רבה. תורסו אליי. מוכנה? נולדתי מוכנה. בוקר טוב עתידים. מה זה? מה זה? מברשות אצלם משומשות! רוצו לה לקמפה! זה 1.5 מיליון צפיות ביוטיוב, הדבר הזה שעשית להם. אתה גאון. היי, בואי, הקיץ שלך איתי רק מתחיל. אני מקנאה בעצמי. טוב, יאללה. ים. אם אתה רוצה לברוח והכל נראה אפור, תרים מבט, תסתכל קדימה, העולם יראה לך טוב. תמיד תזכור, ישנו מקום בו אתה לא לבד. תצעק, תרקוד, תשיר, תקפוץ, תיתן לעצמך להיות אתה. כבר לא בצד, לא לבד. רונה דיברה איתך אחרי אתמול? כועסת עליך, אה? יותר גרוע. היא נראתה כמו מישהי שפעם כעסה והיום כבר ויתרה. לא מבין מה היא עושה לך פרצופים. מה, לא הגיוני שתכעס עליה אחרי מה שהיא עשתה? אז רון עכשיו אמורה לחיות בהמתנה למיסטר דורש שיחליט מה הוא רוצה? זכותה להחליט שהיא שמה את הסיפור הזה מאחוריה. כדי שמתישהו, עם הזמן היא תוכל להתגבר ולמצוא לה מישהו חדש שלא יעזוב אותה. אוקיי, מישהו פה מזדהה עם רונה? בגלל זה לא הסכמת לחזור לעדי. אנחנו אמרנו שלא מדברים על זה, נכון? צודק. סליחה. תודה. למה לי לחזור למישהי שאני יודע מראש שהיא תעזוב אותי בשביל מישהו אחר? רובו, אני דיברתי עם עדי. היא באמת מצטערת, היא לא משחקת. אתה לא חושב שמגיעה לה עוד הזדמנות? היא זרקה אותי בשביל מישהו אחר. זה קורה לפעמים. לי זה לא קורה לפעמים, לי זה קורה תמיד. רגע, למה? גילי? החברה שלך מהמחנה של שנה שעברה? כן? נתתי לה את כולי, וברגע שהרגישה קצת ביטחון, היא עזבה אותי בשביל מישהו יותר חתיך, יותר מקובל, יותר הכל. גם היא? רגע, אני לא מבין. אתה אמרת לי שאתם נפרדתם בגלל שהיא טסה לטיול ארוך. טסה לטיול ארוך.
עם החבר החדש שלה. תמיד הייתי מקפצה לבנות חנוניות או חולות. ברגע שהרמתי אותן, הם העדיפו להישאר למעלה. אבל הסיפור הזה נגמר, אני יותר לא מקפצה של אף אחת. חכה שנייה, אוגו. אני רוצה להיות לבד. אתם בכלל מבינים מה עשיתם? יכולתם להרוג מישהו! שרון לא קשורה לזה, אני תכננתי... תפסיק לבלבל את המוח. שניכם הייתם שם ושניכם תענשו. אנחנו מצטערים, זאת הייתה טעות. טעות? את זוכרת מה אמרתי לך שנפרדנו? השתדלתי להדחיק את השיחות איתך. אז אני אזכיר לך. אמרתי שאת לא מספיק בוגרת בשבילי, ותראי מה זה. שנה אחרי את עדיין אותה ילדה קטנה. מתגנבת אליי למחנה כדי לזרוק פצצות סירחון? עזוב אותה, זה הרעיון שלי. כל הכבוד. תזכיר לי לתת לך צל"ש. מי בכלל אישר לכם לצאת מהמחנה בשעה כזאת? לא היה לי מושג שם. אנחנו יצאנו בלי אישור. זה מה שקורה שהמדריכה שלך לא משתלטת על החניכים שלה. עכשיו תסלחו לי, אני צריך ללכת לבדוק מה עם החניכים שלי ואיזה נזק השריפה שלכם גרמה לי למחנה. מקווה שתטפל בהם כמו שצריך. אתה יכול לסמוך על זה. ארי, שמעתי אותך, ליאם. אתם עשיתם משהו חמור מאוד ואתם תשלמו על זה. עכשיו לכו לחדרים. מבינה מה עובר עליו. תלויה תקופה בכלא גרמה לו להתנהג. שירי אותי לבד, בבקשה. אתה לא רוצה שנחשוב ביחד על איזה עונש לתת להם? אני רוצה שתתמקדי בביקורת הניקיון היומית שלך. תוודאי שהשירותים נקיים, המטבח. בדקתי בבוקר. אז תבדקי שוב. אתה כועס עליי? אני רוצה קצת לחשוב על מה שככה. ואני מעדיף לעשות את זה לבד. נרדמת בישיבה? עד כדי כך שיאמם אותך לארוז? בקושי ישנתי. טפחתי במיטה כל הלילה. האנשים בבור. אם אני אגיד לך שכן, אתה תתחיל עם הנאום שלך על היער והייעוד, לא? אז בוא נוותר מראש. רעיון מעולה. אז מונית פה עוד 3 שעות, כדאי שתתחילי לארוז. אני מצטער שאני ככה, אבל את רואה שצדקתי. אסור לי להיות קרוב ליער הזה. איך דווקא אתה לא מבין אותי? ואם יש סיבה שדווקא אני פגשתי את האנשים האלה? אני מצטער, דני, אבל פה אני שם את הגבול. אני לא מתכוון להיגרר שוב להרפתקאות, אז אני מציע אני מדברת עליי, יונתן. עלייך? מה את קשורה? אני אולי לא המיועדת, אבל אני מרגישה שגם בי יש משהו, ואני רוצה לדעת מה זה. אני ויתרתי על האפשרות לא להיות המיועד בשביל להיות איתך. אני לא מתחרט על זה אפילו לשנייה, אבל להיכנס עכשיו להרפתקה שמי יודע מה נגלה בה, זה אומר לסכן את עצמי, לסכן אותך, והדבר שהכי מפחיד אותי, לסכן את הקשר שלנו. אז אני מתחנן, דני, תעזבי איתי היום, בואי נשאיר את זה מאחורינו. בבקשה. אני אוהב אותך. גם אני אותך. מה ביקשת, מר ספקטור? לא הרבה. בסך הכל ביקשתי לקדוח בשטח שלו. ואני חושב שהוא קיבל ממני תמורה הוגנת. מה נתת לו, מר ספקטור? הבטחה לא להתעצבן עליו. כל הכבוד לחוש ההומור שלך, מר ספקטור. כולנו יודעים שנפט הוא משאב טבעי שהולך ואוזל. הרי תוך 10 שנים כל העולם יעבור לשימוש במקורות אנרגיה חלופיים. איך התאגיד שלך נערך לזה, מר ספקטור? אתה יודע מה אני אוהב בטבע? מה? שתמיד יהיה משהו שנרצה לקחת ממנו. בהתחלה זה היה זהב, אחר כך יהלומים.
ואז נפט. כל מה שצריך זה לחפש את הדבר הבא. אתה חושב שיש משאב טבע שעוד לא גילינו? כל מה שאני יכול לספר זה שאתם עוד תבואו אליי אישית ותתחננו שאני אמכור לכם אותו. הפרויקט הסודי הזה קשור לדגם כיפת הזכוכית שהמהנדסים שלך מתכננים? תראו רבותיי, לי, בניגוד אליכם, יש עבודה אמיתית, אז ועמוס. רק עוד שאלה, לגבי היורש שלך מר ספקטור. מי הולך לנהל את התאגיד אחרי שתפרוש? השמועות אומרות שהבן שלך לאום, במקום לחפש נפט, הוא מעדיף לרקוד. לבן שלי יש תפקיד חשוב מאוד בהפיכת החברה שלי לתאגיד הרווחי ביותר בהיסטוריה. אני ממש מתנצל, מר ספקטור, אני לא התכוונתי לזלזל חלילה. פתאום, אתה בסך הכל עושה את העבודה שלך, נכון? תזכיר לי באיזה עיתון אתה עובד? בישראל מחר. נהדר. אני מאוד אוהב אותו. עכשיו תטוסו מפה. ותגידו לאנשים שלכם שראיינתם את ספקטור ויצאתם מזה בחיים. אולי הם יתבלבלו ויחשבו שאתם גברים סוף סוף. אתם עוד פה! עוף החוצה! עוף החוצה! מר ספקטור, ארמונד פה. אז תכניסי אותו. נו, אל תשאיר אותי במתח. הם חזרו למחנה. זה היה רעיון מבריק להפליל את ליאם כדי שיונתן יחלץ אותה. אמרתי לך שהם לא יוכלו להישאר, אסירים נמלטים במקסיקו ויהיו חייבים לחזור לארץ. חזר איתם עוד מישהו. דוד סטון. ילד נחש. זה לא מעניין אותי. כל מה שמעניין אותנו זה יונתן. מעכשיו אתה נצמד אליו ולא מוריד ממנו את העיניים לשנייה. דפנה, תתקשרי למנכ"ל של ישראל מחר ותגידי לו שאם תוך 24 שעות הוא לא מפטר את הכתב שהיה פה היום, אני הופך לו את ישראל מחר לישראל נסגר. מה אנחנו עושים, דורי? באיזה עניין? אוג. הורג אותי לראות אותו ככה. לגמרי. עד שהוא כבר קיבל קצת ביטחון עם בנות. חייבים לעזור לו. אבל איך? הוא לא רוצה אפילו לדבר על זה. אז לא נדבר. בוא נביא לו משהו שישמח אותו. יש איזה משהו חדש בעולמות המוזרים שלו? האמת היא שיש איזה ערכת D&D שיצא לפני שבועיים. לא מפסיק לדבר עליה. נו, מעולה. הבעיה שלא נשאר ממנה במלאי. כל זמן חודש מראש. חבל על הזמן שלך, אדם. הוא יתקשר כבר לכל החנויות. מה דבר אחד לגבי העולם הזה? קשרים שווים יותר מכסף. זה שמייבא את השטויות האלה לארץ, עושה מסיבה לבן שלו אצלי במועדון. הוא ייתן לי גם 7 ערכות כאלה כדי שהבן שלו יהיה מאושר. אבא דוגו, מה קורה? נו, הילד מתרגש? שומע, אני צריך איזה טובה קטנה. היי. אני בסדר. נו, עדי. הייתי בטוחה שזה יעבוד. תשמעי כמה שאני אוהבת אותו כמה שאני מצטערת שנפרדתי ממנו. לא היה פשוט לא מוכן עדיין. או שהוא לא יהיה מוכן יותר בחיים. אבל זה מגיע לי, אני משלמת את המחיר על מה שעשיתי לו. יאללה, טורניר פינג פונג בזולה? תן לי, אני אעזור לך. לא, זה בסדר, לך תהיה עם כולם בזולה. לא, זה בסדר, קטנה. פחות מדקה תקתקנו את זה. בוא, רגע. תודה רבה. בכיף. רונה?
הכל בסדר? כן, סתם. ראיתי איך שעזרת לו, זה ממש ריגש אותי. שעזרתי למוטי לפנות? כן. זה ממש מקסים מצדך. תודה. בבקשה. כל חיסרון והיתרונות שלו. יש לך אחד ספייר? מצפן? אני מתכוננת למשימה הבאה פשוט. אל תתני לי להפריע, אני רק באתי לכבס. היית במדורה? לקחתי גם את של ים. שפה בעתידים. אחרי שארי ויולי ירדו עליו, חשבתי שהדבר האחרון שיהיה לו כוח אליו זה לכבס. אני אעזור לך. לא. זה חשוב לי לעשות את הדברים האלה לבד, גם אם זה לוקח קצת זמן. אז אני אדבר עם ארי שיגביא את המכונה. זה רק יהיה לך יותר נוח. לא צריך, אני רגיל שדברים לא נוחים לי, וכשאתה רגיל למשהו הוא הופך להיות נוח. זה מדהים איך שאתה מתמודד עם זה, באמת. אני גם שמחה שיולי הבינה שמגיע לך ללבוש חולצה של גליס. אני מקווה שאני לא אאכזב. כולם אומרים שכל הכיף כאן זה המשימות, והדבר האחרון שבא לי זה להרוס לכם אותן. למה שתהרוס? לא אני, היא. עם המצפן הזה כבר ברור לי לאיזה כיוון המשימה הבאה הולכת. לא, זה משימת ניווט, אבל לא הולכים בה. כאילו זה רק נ"צים. לא חשוב, שיקרתי. זה לא למשימה, אני יוצאת ליער, בשביל זה המצפן. אחרי כל השנים פה, יונתן עדיין צריך מצפן כשאתם יוצאים ליער? הוא לא בא איתי. הוא אפילו לא יודע. אז עם מי את הולכת? את יוצאת ליער לבד, דני? אין לי ברירה. אני גיליתי שם משהו שאני לא יכולה להתעלם ממנו. אז למה את לא לוקחת איתך את יונתן? הוא עבר כמה הרפתקאות ביער הזה. זאת בדיוק הסיבה שהוא לא רוצה לבוא. בגלל הייעוד שהוא בורח ממנו? לא, ליאם סיפר לי. כן, הוא פוחד. ואת לא? קצת? כן. הלוואי והייתי יכולה פשוט להניח לזה, אבל אם זה יקרה, אני לא אסלח לעצמי. מה? אף פעם לא פגשתי אנשים כמוך. אתם הולכים עם הלב שלכם. למזלי, אחרת עדיין הייתי יושב בכלא במקסיקו. אז אתה מבין אותי? מבין, כן. אם זה הדבר הנכון לעשות, אני לא באמת יודע. אבל אולי זה סתם כי אני פחדן שמאמין בכל מיני אמונות טפלות. איזה? במקסיקו יש שבטים אינדיאנים שעדיין מאמינים במזל. הם בטוחים שלכל אחד יש כמות מזל מסוימת, ואם הוא מבזבז אותה עד הסוף, אז הוא נגמר. ואתה חושב שבבריחה מהכלא בזבזנו יותר מדי מזל? תחשבי טוב אם את באמת חייבת לצאת לשם או שיש ברירה אחרת. אין לי ברירה אחרת. אתה אוהב את רונה? מה? כן או לא? את יודעת שכן. אז למה אתה יושב פה ומשחק במקום ללכת ולהגיד לה את זה? לא היית איתנו אתמול כשהיא אמרה לי שהיא לא היו שלי? הייתי. ואני יודעת שהיא פגועה ממך. הייתה פגועה. היא כבר המשיכה הלאה, עדי. אולי. ואולי לא. אתה לא יכול לדעת מה יקרה אם תציע לה לחזור. אני יכול לנחש. כן? יכולת לנחש שכשתראה אותה, תתהפך לך הבטן וכל מה שתרצה זה רק להיות איתה? לא. אז איך אתה יכול בכלל לנחש מה מישהו אחר מרגיש? אני יודעת שרונה כועסת עליך.
ומי כמוני יודעת כמה זה לא נעים. אתה צריך להגיד תודה. לך יש דרך לתקן את זה. אתה בסך הכל הלכת עם האמת שלך באותו רגע. אני, לעומת זאת, עשיתי מעשה שאין ממנו דרך חזרה. העדפתי מישהו אחר על פני יוגו, טעיתי. יש לך מושג מה הייתי נותנת כדי שגם למה שאני עשיתי תהיה דרך חזרה? ואתה יושב פה ומוותר כי אתה מנחש שהיא לא תרצה. אתה מתכנן לחיות לנצח שאתה מוכן להעביר עוד דקה אחת בלי אהבת האמת שלך? אימא'לה. וזה עוד לפני שהגעת ליער. מה אתה עושה פה? שומר עלייך. איך ידעת שאני הולכת ליער? דוד. אל תכעסי, הוא דאג לך. הוא מרגיש שהוא חייב לנו אחרי ששחררנו אותו מהכלא. אז החלטת ללכת לחפש את האנשים שהיו בבור. אין לי ברירה, יונתן. אתה מכיר את זה שיש בך איזה קול פנימי כזה שלא מרפא? ולא משנה מה יגידו לך, עד שלא תגלה מה הקול הזה רוצה, אתה פשוט לא יכול לעזוב. אני מכיר. אז אתה מבין אותי? אני מבין שאם לא נלך לשם, אז הקול הזה לא יעזוב אותך. תלך? אני איתך. אבל בתנאי אחד, שאם אין שם כלום, אנחנו אומרים יפה שלום לקול הזה, ונוסעים לאמא שלך לחיות חיים נורמליים. אני אי פעם התווכחתי איתך? לא, אף פעם. יולי? סורי, ארי קרא לי למשרד. תגידי שנייה, רק ראית את רונה? רונה? כן. את יודעת איפה היא? היא נראה לי ביער, הלכה לנגן. תודה. אני אקפוץ לשם. לא, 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 רגע, היא תכף תחזור, למה שאתה הולכת לשם? תחכה לה פה. היי. בואי, שבי. חשבתי הרבה על מה שקרה היום. גם אני חשבתי על זה הרבה. אני לא מבינה מה עבר להם בראש. כנראה שהזמן של ים היה בכלא גרם לו באמת... די, יולי, הכלא לא הולך להיות תירוץ לכל הבלגנים של ים עושה כאן. אמרת את זה כשהוא השתמש בזיקוק, הבנתי. אבל אל תספרי לי שלשרוף בקתה לעתידים קשור לכלא. אתה צודק. כנראה זה הכבוד שלו. אם פוגעים בו, הוא ישר מתנהג כמו איזה ילד קטן. הכלא, הכבוד שלו, ומה איתך? עצרת רגע לחשוב מה החלק שלך בכל מה שקרה? החלק שלי? אני לא אומר שמה שקרה הוא באשמתך. אבל כמו שכל דבר שאת עושה הוא באחריותי, ככה את אחראית לכל מעשה של החניכים. באמת שלא היה לי מושג שהם יצאו בלי אישור מהמחנה בשביל לעשות את השטות הזאת. אולי זאת הבעיה. בעיה? יולי, אני קראתי לך לכאן. כי אני רואה שאת לא מסתדרת. ולכן אני החלטתי להוריד אותך מהדרכה. טורי, מה אתה עושה פה? אני צריך לדבר איתך, רונה. אפשר אחר כך? זה חשוב לי. אני יודע שפגעתי בך כשעזבתי אותך. אני יודע שאת עדיין כועסת עליי, ואני יודע גם שעבר הרבה זמן, אבל שום דבר מזה לא משנה את מה שאני מרגיש. טורי, אולי נדבר עוד איזה שעה. אני אוהב אותך, רונה. אני אוהב אותך ואני רוצה שנחזור. אם תגידי שזה לא מתאים לך ושאת רוצה להמשיך הלאה, אני אקבל את זה. אבל אני רוצה שתדעי שאני פה. מחכה לך וחושב עלייך. טורי, תקשיב שנייה, יש משהו שאני צריכה לספר לך. הופה, איזו הפתעה. לא ידעתי שאתה בא לנגן איתנו. איתנו? את מכירה אותו? מכירה? מה, צ'וק, אמרת שתספרי לו. תספר לי מה? אנחנו ביחד.